נכון מדהים? אחד מהסינגלים הכי מדהים שיש נראה לי. ענק, לא? מדהים אחי, מדהים. תן פה. סינגל ענק. אח! לא חזק! מנחם שם היית עסק. מי? קיצר, מנחם. לא, זה... לא, אני... אחד ימינה. אין ספק. ליפול פה אחי דווקא הייתי... מה, זה כלום? פה באחרון? תרח! לא, לפני. כן, כן, גם אם אתה נופל, אתה נופל לכפה.